בטח שמעתם על פרשת הפריצה על החנות הדגל החדשה של נייקי בדיזנגוף סנטר, ועל השם שחוזר ועולה בכל אזכור של הפרשה, הכדורגלן בן סהר. הלכנו לבקר את בן בביתו כדי לנסות ולהבין אחת ולתמיד האם יש לו קשר לאירוע. בסדר, מה קורה? בואו תיכנסו חבר'ה, בואו. תודה רבה. בואו תרגישו בבית. נו, בן, אז כן. מה יש לך להגיד על השמועות של ארצות מדינה? השמועות? תשמע, אחי, אין לי מושג על מה אתה מדבר. מושג על מה אני מדבר? תשמע, כל המדינה רואה אותך בחוץ לחנות של נייקי, אמצע הלילה. כן, האמת שגם אני ראיתי את זה. תשמע, אני חושב שהוא בכלל לא דומה לי, הבחור הזה. לא דומה לך? בן, זה אתה, אחי. לא, אחי, הוא לא דומה לי, והאמת שזה די מעליב שאתם חושבים שהוא דומה לי. תשמע, בן, זה לא נראה טוב, בוא... תשמע, אתם כבר הצוות צילום החמישי שמגיע אליי לפה, אני אומר לכם, זה לא אני, אתם באים אליי הביתה, ואני לא יודע מה להגיד לכם, תשמע, אני מאוד מאוד מצטער, אני מאוד מאחר עכשיו לאימון, אין לי מה להגיד לך יותר, זה לא אני. תשמע, אין לי מושג מאיפה זה בא.